תגידו לה, אתם. כתבה ריקי זקן. תגידו לה, תגידו אתם, כי עכשיו היא הלכה. ועכשיו היא כועסת, והיא לא מבינה. אני חושב, אולי אם תגידו לה, אתם, היא תבין. אם כך, מדוע אתם לא אומרים? תגידו לה, תגידו לה כבר, מה אני חושב? ספרו לה מה אני מרגיש בלב. ותגידו לה שעכשיו זה כואב. תגידו לה שאני אוהב. עכשיו היא הלכה, כועפת ולא מבינה. לא רציתי שהיא תמהר. תגידו לה אתם שאני מצטער.